שלום, כולם, כאן ניה פיילר. פה אני מדברת על מה שמתרחש בשמיים מעל ומשפיע על כולנו, בני ובנות, כל המזלות. אנחנו נמצאים ביום שוויון הקיץ, היום שבו הלילה והיום שווים. אנחנו נדבר על המפה של השמיים בזמן הזה, שמשפיע על כל השנה קדימה, כי מדובר בראש השנה האסטרולוגי. ואנחנו נדבר על שני הליקויים הקרובים הבאים עלינו לטובה, הראשון ב-25 למרץ והשני ב-8 לאפריל. אז ככה, קודם כל אנחנו יוצאות מהזמן הזה קצת של השמש נפטון. אנחנו עדיין בזמן מאוד דגיגי, מאוד נפטוני, לכן חוסר הוודאות עדיין גדולה, יש טיפה פחות פסיביות. זה בהחלט זמן עם השמש במשושה לפלוטו להמשיך ולקדם ולשנות דברים, לתת לדברים ישנים למות בחיים, לתת לדברים חדשים להיוולד ולגדול מעבר לחסמים שפעם עמדו בדרכנו. כשזה מגיע לכסף, לערך עצמי, למערכות יחסים ואהבה, הזמן הזה הוא זמן של שפיטה, הוא זמן של מבחן. עם הדברים שזרענו, עם הזרעים שזרענו, באמת מלבלבים עכשיו, מניצים, ואולי אפילו מניבים פרי בחיים שלנו, מערכת היחסים הזו, או מערכת היחסים הזו שיש לי עם הכנסה, דרך ההכנסה המסוימת הזאת, או ההשפעה שיש לזה על הערך העצמי שלי, יתחזקו. יקבלו רצועה של בטון מסביב כדי שהשלד שנוכל לבנות על המבנה הזה יהיה הרבה יותר גדול וחזק. אבל אם מערכת היחסים הזאת, או מערכת היחסים שיש לי עם מקום העבודה הזה, או עם עצמי במקום הזה, לא מחזיקים מים, אחרי יצוף, ודברים עלולים להתפרק כרגע ולהיגמר. זה בהחלט זמן שבו טוב לנו להכיר אנשים אחרים, טוב לנו לשתף ידע ולהרחיב את האופקים שלנו. עם ונוס במשושה ליופיטר עד סוף החודש, ולאחר מכן גם משושה לאורנוס. בואו נדבר רגע על המפה של יום שוויון האביב המתרחש ב-20 לחודש, 20 למרץ 2024. מפה שהיא בחלקה מאדימית, תלאית, חלקה דגיגית, נפטונית. השילוב הזה הוא קודם כל שילוב מאוד יצירתי, מאוד אמנותי. אפשר לקחת כרגע את האנרגיות המתסכלות והקשות ולנתב אותם להרבה טבע, רוחניות ואמנות ויצירה. הדבר שהכי, לפני שאנחנו מגיעות אליו, יש כרגע צמידות בין יופיטר ובין אורנוס בשמיים שהולכת ומתחזקת, תשפיע לאורך השנה הזאת, היא משפיעה במפה של השנה האסטרולוגית החדשה, שנה של שינויים וגילויים בכל מה שקשור לאמת שלנו על העולם, שדרוג של הפילוסופיה שלנו וההבנה שלנו של אותה אמת, והתחדשות במובן החברתי, של חוקים חברתיים, זכויות חברתיות, מעמדות חברתיים, והומוגניות חברתית מצד שני. הטרוגניות והומוגניות חברתית. הדבר שהכי פחות מניח את דעתי פה במפה הזאת, זה שהירח באריה נמצא בדיוק מול פלוטו בדלי. זה מכניס לכל השנה הקרובה מימד טקטוני. מימד שבו העולם כולו, הבית, ספינת האם אם תרצו, נבחנת. איך לא להגיע, סליחה, לשואה וחורבן? איך להביא את השינוי קדימה, את ההטבה והשדרוג, בלי להרוס ולשרוף את הבית? זה זמן שבו בהחלט הרגשות סוערים. אנחנו מדברות על כל השנה הזאת קדימה, זאת שנה שהיא סוערת רגשית. זאת שנה אינטנסיבית מבחינה רגשית, שבה כל פעם מחדש המודעות שלנו מקבלת שכבה עמוקה וגבוהה יותר. כל פעם אנחנו חודרות יותר אל מה שעומד מאחורי הדברים, מבינים את מה שעמד מתחת לפני השטח טוב יותר. ושנה של שינויים גדולים בעולם.
ללא ספק. כשאני רוצה לדבר על שני הליקויים שמגיעים אלינו, מגיע אלינו ליקוי ירח חלקי ב-25 לחודש, במזל מוזניים, ליקוי שמדבר על מערכות יחסים, על השגה של שיתופי פעולה, איזון, שלום והרמוניה. הליקוי הזה נמצא במשולש לאותו פלוטו, וזה דבר שמסייע באמת לאותם שינויים במערכות יחסים, באיזון, בשיתופי פעולה שצריכים לקרות בחיים שלנו, להתרחש בצורה קלה יותר, בצורה חיובית יותר, בצורה מיטיבה ולא טראומטית כפי שהייתה יכולה להיות אולי. כמו כן, זה מסמן לנו שהכוח הכי גדול שלנו כרגע נמצא בפנים, בתוך נפשנו, שזה המפתח להכל, שיש לנו כוח פנימי שלפעמים אנחנו לא מודעות אליו מספיק. יפה. אני אשתדל לשים את המפות על הוידאו כדי שתראו, לא מבטיחה, אבל אשתדל לשים אותם פה בצד. התקופה הזאת שבה מאדים ושבתאי צמודים היא תקופה שהיא מאוד מיליטריסטית באופי שלה. היא תקופה שיכולה להביא לתחושת תסכול ותקיעות מצד אחד, ולתזוזה מאורגנת ומוסדרת של כוחות מצד שני. במיוחד כוחות שקשורים לעולם, לציבור, למים, לים, אבל באופן כללי אנחנו מאוד צריכים להיזהר מהתפשטות של הקונפליקט לזירות אחרות בתקופה הזאת, וזה מביא אותי אל ליקוי החמה המלא בשמיני באפריל, בתלה, בצמוד לחירון. ליקוי מאוד עוצמתי והרבה יותר עצבני מהליקוי ירח החלקי שמגיע ב-25 לחודש. הייתי בודקת איפה הליקויים האלה נופלים אצלי במפה ואצל קרובים אליי. מעלה החמישית של מוזניים ותלה, והמעלה ה-19 של תלה ומוזניים. אם יש לי נקודה במרובע, במשולש, או מול, או על זה, אני אושפע יותר מהליקויים האלה, ליקויים, זמן של שינוי גדול. שבו הזמן מרחב לא פועל כרגיל ושינויים אסטרטגיים מתרחשים בתקופת זמן מאוד מועטה. זה זמן שאנחנו נמצאים בסיאו, כלומר הליקוי מדבר על חצי שנה אחורה, חצי שנה קדימה. השבועות האלה הם אינטנסיביים במיוחד, אבל 6 חודשים האנרגיה הזאת כבר עברנו. זה זמן שמדבר על מאבק, על מלחמה, על תגובה לפגיעה, על ריאקציה לפצע ולטראומה, ועל הצורך לנהוג ברגישות ובעדינות עם עצמנו ועם אחרות, שם זה שלא נפגע בעצמנו ובאחרות מחדש. אפריל עצמו מביא לתקופה רומנטית יחסית במערכות יחסים, עלולה להיות גם רומנטית עם כסף, זה פחות טוב. זמן של מאפשר שינויים פנימיים, הרומנטיקה מגיעה מנפטון שנצמד אל ונוס כוכב האהבה, השינויים מתאפשרים על ידי משושה לפלוטו מוונוס, שמאפשרת שינויים גם במערכות יחסים, גם במערכות יחסים עם עצמי וגם במערכת היחסים עם כסף. הצמידות המדויקת בין שבתאי ובין מאדים, מאדים כוכב המלחמה, שבתאי, כוכב החוק, שופט הגדול, שוב, היבט מאוד מיליטריסטי, מדויקת ב-9 לאפריל, יום אחרי הליקוי. כלומר, מאוד אינטנסיבי ומשפיע על הליקוי בעצמו. ב-11 לחודש אנחנו חווים זמן שנקרא על פי העתיקים קזימי, שבו מרקורי שליח האלים נמצא בלב ליבה של השמש. הוא נועץ עם המלך, יש לומר, בשפה העתיקה. זה זמן שהוא מצוין לכל מה שקשור לחשיבה, לחתימה על חוזים, לחתימה על הסכמים, לתכנון קדימה,
לויזואליזציה. זה יום מצוין לתקסים, לכוון כוונות, ולראות איך היינו רוצים לראות את עצמנו בשלושת החודשים הקרובים. זה נכון גם לגבי ה-12 לאפריל. פחות או יותר, מה שהיה לי להגיד, נפתחים קורסים למתחילים, נפתחים קבוצת, נפתחת קבוצת תרגולי מפות, ומתחיל סמינר על חיזוי ועבודה עם מעברים, עם טרנזיטים ומפות לידה. מי שרוצה להירשם לייעוץ אישי איתי, הכל כרגע ב-20% הנחה בגלל המלחמה, סדנה או קורס, כל הפרטים בקצה הסרטון בשקופית שנמצאת שם, לפנות אליי. אני רוצה להודות לכם שהזנתם עד עכשיו, תפיצו את הסרטון הזה בשמחה. מי ייתן וכולנו נצלח את הזמן הזה ונשגשג. לא פחות חשוב, שנחיה הרבה. קניה פיילר, מטאקו יאו יאסין, להתראות.